שלום ותודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו עובדים עוד קצת על דירוג ודרגה, אבל בשדה סופי. זה מיועד רק למי שצריך שדות סופיים. בואו נתחיל. אז יש לנו ZP שדה סופי. מצאו כמה מטריצות קנוניות יש ב-ZP 3 על 3. זוכרים? בשיעור הקודם מעל שדה אין סופי מצאנו את כל התבניות. בשדה סופי הכל סופי. אפשר לספור כמה כאלה יש. אז בואו נתחיל לספור. אז מתחילים, A שייכת ב פי 3 על 3, ונמיין לפי הדרגות של A, כמו שעשינו בשיעור הקודם. אז אם הדרגה היא 0, A שווה ל-0, כלומר יש לי רק מקרה 1. מטריצות מדרגה 0 תורמות לי לסך הכל הכללי של המטריצות הקנוניות 3 על 3 מעל ZP, מטריצה אחת בלבד. נאמר A שווה ל-1, ראינו את התבניות, בואו נזכר בהן. הנה התבנית הראשונה, הנה התבנית השנייה, והנה התבנית השלישית. אלפא ובטא חופשיים, מאחר ואני נמצאת ב-ZP. אלפא יכול לקבל פי ערכים ובטא p ערכים. לכן כמה מטריצות יש שזו התבנית שלהם? p בריבוע. וכמה יש לי שזו התבנית? יש לי פה רק משתנה אחד, שהוא יכול לקבל פי ערכים. לכן כאלה יש לי רק p. וכאלה, כמו שאתם רואים, אין לי משתנים חופשיים, ולכן יש רק אחד. סך הכל מה קיבלנו? פי בריבוע מפה, ועוד פי מפה, ועוד מטריצה אחת מהתבנית האחרונה. סיימנו לספור כמה מטריצות קנוניות יש? מסדר שלוש על שלוש ודרגה אחד. נעבור עכשיו לספור דרגה שנייה. הנה רא שווה ל-2, בואו נזכר מהן כל התבניות שיש מדרגה שתיים. הנה התבנית הראשונה, הנה התבנית השנייה, והנה התבנית השלישית. בדיוק כמו שעשינו לפני רגע. שני פרמטרים, פי בריבוע. פרמטר אחד זה פי, אין פרמטרים זה אחד, לכן גם במקרה הזה קיבלנו פי בריבוע ועוד פי ועוד אחד. ואחרון זה דרגה שלוש. זוכרים? כמו בשדה אינסופי, גם כאן זה לא תלוי בשדה. כשיש לי מטריצה, שלוש על שלוש מדרגה שלוש. הקנונית שלה היא I, לכן במקרה הזה קיבלנו רק מטריצה אחת. בואו נספור את הכל ביחד, כמה קיבלנו. אז היה לנו, פעמיים מופיע הביטוי P בריבוע ועוד P ועוד 1, על מטריצות מדרגה 1 ומטריצות מדרגה 2. מטריצה מדרגה 0 היה לי רק אחת, מטריצה מדרגה 3 היה לי רק אחת. נסכם את הכל ביחד, נקבל 2P בריבוע ועוד 2P ועוד 4. זו כמות המטריצות הקנוניות, מסדר 3 על 3. מעל ZP. למשל, נניח ש-P שווה 3, מה אנחנו מקבלים? נציב 2 כפול 3 בריבוע, ועוד 2 כפול 3 ועוד 4, מקבלים 28 מטריצות קנוניות, מתוך כלל המטריצות שיש לנו מעל השדה ZP. אה, אתה שואל מה קורה אם P שווה ל-6? אני מניחה שאתם לא רצים להציב בנוסחה את P שווה ל-6. כי בשביל שיהיה לנו שדה, פי חייב להיות ראשוני. אז כך שכאשר פי שווה ל-6, זה לא שדה, וזה בכלל לא מתאים למקרה שלנו, ואין לנו מה להציב, ואין לנו מה לספור. הנה עוד תרגיל. A עכשיו שייך ל-Z5, פרמטר. והנה המטריצה שאיתה אנחנו נעבוד. זו מטריצה 3 על 3 מעל Z5. כלומר, הפרמטר A נמצא ב-Z5. וכל המספרים פה כל הזמן יהיו ב-Z5. אנחנו רוצים לדעת מה תהיה הדרגה כתלות בפרמטר A. סיכרו, צריך לדרג. כשמדרגים מעל שדה סופי, מותר לנו לעבוד פעם כאילו רגיל ואז לתרגם, או ישירות לעבוד מעל Z5. איך שנוח לנו. זוכרים מה הדבר היחיד? לא לשכוח. נכון, לא לכפול ב-5 ולא לחלק ב-5. או בכפולות שלהם. אז בואו נתחיל. נבצע פעולות דירוג. r2 מקבל r2 פחות שני r1, בחרתי כאן לעשות פעולה רגילה. אני מחסרת פעמיים. אז יש לי פה 0, 4 ועוד a פחות פעמיים 4 יצא לי a, ו-A ועוד 4 פחות 0 יצא לי a ועוד 4. והשורה השנייה כמובן לא נגענו. מתי ניגע בה? עכשיו. אתם רואים, הפעם אני לא עשיתי הרבה פעולות ביחד, עשיתי אותן אחד-אחד. זה בסדר, זה רק לוקח יותר זמן ויותר ארוך. אפשר פעם ככה, פעם ככה. איך אומרים? אנחנו עושים קצת מהכל בשביל להתאמן. מה הפעולה הבאה שנעשה? שוב אני בוחרת לעשות פעולה רגילה, R3 פחות R1. לו לא הייתי בוחרת לעשות את הפעולה ישירות מעל Z5, מה הייתי עושה? נכון, במקום r3 פחות r1, r3 ועוד 4r1, כי מינוס 1 ב z 5 הוא פלוס 4. והנה מה אנחנו מקבלים, זה מה שיוצא אחרי ביצוע הפעולה ההיא, תבדקו. עכשיו אני ממשיכה לדרג עם פעולות רגילות, המספרים פה מאוד נוחים, אני ישירות עובדת רגיל, ואחר כך מתרגמת במידת הצורך. r3 מקבל r3 פחות r2. A מול A, מאוד נוח פשוט לחסר את השורות, ואנחנו מקבלים את המטריצה הזו. ושימו לב, שני A ועוד A, סליחה, אנחנו עושים פחות, אז שני A פחות A זה A, שתיים פחות ארבע זה מינוס שתיים, ב-Z חמש זה פלוס שלוש, אז אני לא משאירה פה A מינוס שתיים, אני ישירות יש מתרגמת ל-Z חמש. הפעולות אני עושה רגיל, את התוצאות אני מיד מתרגמת ל z 5 ולכן פה כתוב a פלוס 3 ולא a מינוס 2 שהייתי אמורה לקבל בחשבון רגיל. זהו, כמו שאתם רואים המטריצה מדורגת, 0, 1, 2 אפסים, ועכשיו הכל תלוי מה קורה עם האיברים המובילים. אם כל איבר מוביל שונה מ-0, מקבלים דרגה 3, בדיוק אותם שיקולים שהפעלנו בשדה אינסופי. רק הפעם, a שונה מ-0, פירושו, איבר מוביל, סליחה, שונה מ-0, פירושו A לא 0 ו-A פלוס 3 לא 0, כלומר A לא 2. A צריך להיות שונה מ-0 ו-2, אבל בשדה סופי, אם A הוא לא 0 ולא 2 ואנחנו ב-Z 5, אני יודעת בדיוק למה הוא שווה, ל-1, 3 ו-4. עכשיו, אם A שווה ל-2, אנחנו מציבים. נציב כאן וכאן וכאן 2, מה אנחנו מקבלים? 1, 2, 0, 0, 2, 1 ושורת אפסים, כלומר קיבלנו דרגה 2. מה קורה כש-a, מה נשאר לנו להציב? a שווה 0, בואו נציב. אהה, שימו לב מה קרה, 0, 0, 4, 0, 0, 3, המטריצה לא מדורגת, לכן אנחנו צריכים קודם לדרג ואז לבדוק מה הדרגה. אז הנה אני מדרגת. R3 מקבל R3 ועוד 3R2. R3 ועוד 3R2, זה יהיה 3 ועוד 12 זה 15 זה 0. זה מה שהיה לי נוח לעשות הפעם. והנה התאפסה לה השורה, וקיבלנו גם במקרה הזה שהדרגה יצאה 2. וואו, כמה מקרים. בואו נסכם את הכל. הנה הסיכום. Ra שווה ל-0, לא הצלחנו לקבל דרגה 0. לא התקבל. האם הצלחנו לקבל דרגה 1? גם לא, לכן דרגה 1 לא התקבל. דרגה 2 קיבלנו עבור שני הערכים, 0 ו-2. דרגה 3 קיבלנו עבור כל השאר. כל השאר פירושו 1, 3 ו-4. בשדה סופי אנחנו ממש יכולים למיין את הערכים ולרשום אותם בצורה מפורשת. כמובן, בתנאי ש-p יהיה מספר קטן, אחרת היינו עובדים באותה צורה כמו בשדה סופי, אין סופי. זהו חברים, סיימנו להפעם, שיעור הבא נתחיל סוף סוף לעשות את התיאוריה שמובילה לפתרון מערכת משוואות. תודה רבה לכם.